שלום וברוכים הבאים לעוד תוכנית של מרמרת ברשת. והיום עוד לקט של דברים שהצבנו אותנו והיה עדיף שלא עולים לרשת בכלל. אבל דבר ראשון נגיד שלום לידידי וחברי הטוב דורון אטינגר. שלום יובי, מה שלומך? בסדר גמור. דורון, מה הצבן אותך השבוע ברשת? טוב ששאלת. נתחיל עם הכיפות שבא לבקר אותנו במכללה לפני שבוע. חבר נחמד, ייצור נחמד. אני מסכים איתך, כולנו ראינו אותו, הודות לאנשים שדאגו לצלם ולעלות לפייסבוק. חברים, בהתחלה זה היה נחמד, אחר כך זה פשוט הופך להיות מעיק. תפסיקו לצלם את הכיפות המסכן הזה. אני נשבע לכם שאם עוד פעם אחת אני פותח את הפייסבוק ורואה תמונה של הכיפות הזה, אני אישית דואג שאף אחד יותר לא יוכל לצלם אותו. יש לומר שאנחנו לא מעודדים אלימות בתוכנית, אבל אם כך התחיל השבוע, מצבנו רע. זה עוד הרע במיעוטו. נעבור לפינתנו החביבה, לא לייק בכלל! כן, והשבוע בפינת לא לייק בכלל, סטטוס של הסטודנטית נטלי מלכין, שכותבת ומסבירה שהיא הלכה ברחבי המכללה בוקר אחד ונכנס לזבוב לפה. למה? זאת אומרת, נכנס לזבוב לפה. לא. למה את חושבת שזה מעניין אותנו? דברים כאלה רצוי שתשאירי לעצמך. את הולכת בבוקר, נכנס לזבוב, בעיה שלך. לא צריכה לשתף בזה את כולם. אכן, לא רק בכלל. מילים כדורבנות. תרשה לי, אנחנו נעבור לפינת הבירוקרטיה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני שבוע מספר, מסלול טלוויזיה העלה מספר תמונות. והשאלה הייתה, מה משותף לכל היוצרים? וכמובן שכולנו יודעים שכל היוצרים הם מרצים במכללה, זה גרר מין התכתבות מוזרה בין אביתר כהן למסלול טלוויזיה, ואני אקרא רק את הסוף של מסלול טלוויזיה, ככה הם רושמים. נ"ב, אם תמשיך להתבטא כך בציבור, עוד ישקלו להוריד לך ציון בסדנאות עריכה, תסריט, עריכת תוכן, פיתוח, הפקה וצילום בגין זלזול. חברים, כל מה שיש לי להגיד, זה לא מוסיף כבוד לאף אחד מכם. למה צריך לנהל את התכתובת הזאת מול כולם? באמת, באמת, תחסכו את זה מאיתנו, באמת. שלא נציין שהדף פייסבוק הזה בכלל נועד להביא סטודנטים למסלול הזה ולא להרחיק אותו. זה כל כך מעצבן שאני בכלל לא רוצה להתייחס לזה. בואו נדפדף הלאה, זה פשוט אין לי מה להגיד. אם כך יש לנו את הפינה המעולה שלנו, פסה קומפוזה. פסה קומפוזה, נכון מאוד. והיום בפסה קומפוזה טרנד ההרלם שייק. טרנד שאם יורשה לי לציין נגמר עוד לפני שהתחיל בכלל. אני עד היום לא הבנתי מה בדיוק הולך שם בהרלם שייק הזה. בוא אני אסביר לך ולצופים שלנו למי שעוד לא נחשף לדבר הזה. איזשהו ריקוד אווילי של מספר אנשים מתחפשים ורוקדים לצלילי מוזיקה מזעזעת לטעמי. עכשיו, כפי שכבר ציינתי, הטרנד הזה מצד עצמו, איך שהתחיל, אממה, ובכלל ספיר הדברים פועלים קצת בדיליי, הסתבר. והחליטו להביא את זה עכשיו למכללה, ולצלם הרלם שייק של המכללה. אנחנו היינו בחופשת סמסטר, עניינים, אתה יודע. בסדר, יש דברים שכדאי ללכת עם הזרם ולא לעשות פשוט. עכשיו, זה היה רע, זה היה מגוחך, זה היה גרוע. בשביל מה? בשביל מה לעשות את זה? אני לא מבין את זה. באמת. אני איתך. חברים במכללה, תתקדמו. אם אני לא טועה, זה גם בכלל לא ענה על דרישות ההרלם שייק המקוריות. אני לא רוצה אפילו בכלל להתייחס לזה, זה דרש או לא דרש. לא היה צריך לעשות את זה מלכתחילה. ההרלם שייק כל כך גרוע שאפילו לא שווה להתייחס בכלל לפורמט שלו. נכון. מעצמו. נכון. אם כך הגענו לסיום תוכניתנו. מילים אחרונות, דורון. צופים יקרים, תפסיקו ותפנימו את מה שנאמר פה היום ותבינו, לא הכל צריך לעלות לפייסבוק, באמת. אז נסיים בהרלם שייק של אגודת הסטודנטים. אכן תמונות קשות. תהנו. Harlem Shake.